זהו. רואים? אז כן. זה ההרצאה של היום. נושא היום זה יעקב יען. אנחנו דיברנו שבוע שעבר על קינמטיקה ישירה והפוכה. היום נגיע ליעקב יען, ושבוע הבא כבר נגיע לדינמיקה, ואחרי זה לבקרה. זה אצלי המיקרופון? זה אצל ערן, אני חושב. טוב. אז הרעיון הוא כזה. אם המערכת שלי, המערכת הדינמית, הרובוט, הוא שרשרת קינמטית פתוחה, אז מיקום יחידת הקצה הוא תלוי ישירות במשתנה המפרקים. אני יכול לתאר את מיקום נקודת הקצה כפונקציה של זוויות ואורכי המפרקים. איזושהי פונקציה, פונקציה לא לינארית, מורכבת, אבל פונקציה. ואז, אם אני רוצה לדבר על מהירויות, אז אני צריך פשוט לגזור את הפונקציה הזאת לפי הזמן, כדי לקבל את הנגזרת של המיקום של יחידת הקצה, כדי לקבל את מהירות יחידת הקצה. אז אם אני גוזר את זה לפי כלל השרשרת, אז אני גוזר את x מקבל x דוט, גוזר את f של q, אז זה df ל-dq כפול q דוט, זה כמו df ל-dt, זה לפי כלל השרשרת, df ל-dq, dq ל-dt. רק ש-df ל-dq זה נגזרת של פונקציה וקטורית, כי הרי היא מחזירה לי את מיקום נקודת הקצה, אז היא מחזירה וקטור, והיא מקבלת וקטור, אז אני גוזר וקטור לפי וקטור, זה מטריצה. המטריצה הזאת זה מטריצת היעקוביאן. וכפול הוקטור Q דוט זה מהירויות המפרקים. ולמעשה מה שאני מקבל זה את הנוסחה הזאת, שמהירות יחידת הקצה שווה ליעקוביאן של הרובוט כפול Q דוט. נעשה דוגמה קצרה ותראו איך זה קורה. אז אם יש לי שוב פעם את הרובוט עם שתי חוליות ושני מפרקים סיבוביים, תטא 1 ותטא 2. אז אני יכול להגיד שהמיקום של נקודת הקצה, x זה L1 קוסינוס תטא, זה ההיטל הזה, ההיטל של החוליה השנייה זה L2 קוסינוס תטא 1 ועוד תטא 2, זה החלק, ההיטל שלו על ציר x, וההיטל על ציר y זה L1 סינוס תטא 1, זה הגובה הזה, ו-L2 סינוס תטא 1 ועוד תטא 2, זה הגובה הזה. זה זה. אני יכול גם להגיד שהזווית של יחידת הקצה זה תטא 1 ועוד תטא 2, זה הזווית הכוללת. אבל זה רק במקרה מישורי, אפשר לעשות את זה ככה בקלות, ולשים את החלק הקווי של היעקוביאן והחלק הסיבובי של היעקוביאן בצורה כזאת, פשוט כנגזרת. ואז אם אני לוקח וגוזר את זה, אז אני גוזר את x דוט y דוט ותטא דוט, x דוט y דוט תטא דוט, אז אני גוזר כל אחד מהם לפי תטא, ואחרי זה מכפיל את זה בתטא דוט ותטא דוט 1 ותטא דוט 2. אז תראו, זה פשוט, זה, כשאני גוזר את זה, אני מקבל מינוס L1 סינוס תטא 1 כפול תטא 1 דוט. אז זה מינוס L1 סינוס תטא 1 כפול תטא 1 דוט. מינוס L2 קוסינוס, סינוס תטא 1 ועוד תטא 2, זה הסינוס תטא 1 ועוד תטא 2, כפול תטא 1 דוט, ויש לי עוד פעם את אותו ביטוי, מינוס L2 קוסינוס תטא, סינוס תטא 1 ועוד תטא 2, כפול תטא 2 דוט. אז זה זה. זה הנגזרת הפנימית, פעם לפי תטא 1, פעם לפי תטא 2. נגזרת הפנימית זה תטא 1 דוט ועוד תטא 2 דוט, אז כאילו אני צריך לכתוב פה בסוגריים כפול תטא 1 ועוד תטא 1 דוט ועוד תטא 2 דוט. ואותו דבר אני עושה ל-y, גוזר אותו גם, אז L1 הסינוס הופך לקוסינוס, כפול תטא 1 דוט, ו-L2
קוסינוס תטא 1 ועוד תטא 2, פעם כפול תטא 1 דוט ופעם כפול תטא 2 דוט, ופה הנגזרת של זה לפי הזמן, תטא דוט, זה פשוט תטא 1 דוט ועוד תטא 2 דוט, אז זה 1 ו-1 פה. ולמעשה המטריצה הזאת זה מטריצת היעקוביאני, הנגזרת של הפונקציה הזאת, לפי תטא 1, תטא 2. אז הנה. זה נקרא יעקוביאן זוויתי, סיבובי, וזה יעקוביאן הלינארי, חלק העליון. בשרשרת קינמטית סגורה זה קצת מסתבך. שרשרת קינמטית סגורה, לדוגמה, מכניזם 4 מוטות, כמו שלמדתם בתורת המכונות, אז יש לי פה 4 זוויות, Q1, Q2, Q3 ו-Q4, זה כל אחד הזווית של אותו מוט ביחס לאופק. במקרה הזה, ויש לי משתנה כניסה ומשתנה יציאה, ויש לי משוואות אילוץ. משתנה הכניסה זה המנועים שלי, משתנה היציאה זה הזוויות שאני רוצה למצוא, ויש לי אילוץ, כי יש לי פה שרשרת קינמטית סגורה. האילוץ שלי זה לא כמו קודם, שזה יכולתי לבטא את המיקום כפונקציה ישירה של משתנה המפרקים, פה זה איזושהי פונקציה מורכבת, שהיא מורכבת גם מ-Q-in וגם מ-Q-out, מכל המשתנים של כל המפרקים, למרות שיש תלות ביניהם, אז ה-F הזה זה התלות ביניהם, ובסופו של דבר השרשרת הסגורה אומר שזה שווה ל-0. וכשאני גוזר את זה לפי הזמן, אז יש לי df ל-dq-in כפול dq-in ל-dt, df ל-dq-out כפול dq-out ל-dt, וזה צריך להיות שווה לנגזרת של 0 לפי הזמן שזה 0. df ל-dq-in, שזה פונקציה סקלרית לפי וקטור, זה יהיה וקטור, זה נקרא j-in, כפול, זה פונקציה, לא, זה פונקציה וקטורית, סליחה, לא סקלרית. ה-F הזה הוא גם וקטור. סליחה, זה צריך להיות פה, גם F הזה צריך להיות גם וקטור. ואז יש לי df ל-dq-in, זה יעקוביאן הכניסה, כפול q-in dot, ו-df ל-dq-out זה יעקוביאן היציאה, כפול q-out dot, ואז אני יכול, וזה שווה ל-0, אז אני יכול להגיד ש-j-out q-out dot שווה למינס j-in q-in dot. ועכשיו נראה איך זה קורה. נדבר רגע על סינגולריות, ואז נעשה דוגמה, לא. נדבר על אילוצים אחרי זה. אז סינגולריות היא קורית כשיעקוביאן מאבד דרגה. הבדיקה מתי הוא מאבד דרגה זה כשהדטרמיננט שלו שווה לאפס. אם הוא לא ריבועי אז אנחנו מרבים אותו, מוציאים את החלק הריבועי של היעקוביאן, JJ טרנספוז, זה דואג לחלק הקטן. כשיש לי יעקוביאן שהוא מלבני, אז אני יכול או להכפיל אותו בצורה כזאת שזה יגדיל אותו, ואז אף פעם לא יהיה מדרגה מלאה, ותמיד הדטרמיננט שלו יהיה אפס, או שאני לוקח רק את החלק הקטן שלו, נגיד אם אני עושה יעקוביאן 6 על 3, אז אני יכול בהכפלה הזאת לדאוג שזה יהיה 3 על 3 ולא 6 על 6. 3 על 3, אז הוא יהיה החלק הקטן, ואז כשהחלק הקטן, הדטרמיננט שלו שווה ל-0, אז הוא מאבד דרגה. ואם הוא מאבד דרגה, אז אנחנו לא פורסים את כל מרחב המהירויות. זה המשמעות. אם היעקוביאן לא ריבוי. אז כמו שאמרנו, כשהקינמטיקה הישירה ממפה לי את מיקום, את זוויות המפרקים למיקום יחידת הקצה, שזה גם אפשר להגיד מ-Q-in ל-Q-out, Q-in זה זוויות המפרקים, Q-out זה מיקום יחידת הקצה,
והיעקוביאן לוקח וקטורים שהם משיקים לקיואין, מהירויות למעשה, זה, הם חיים במרחב המשיק לקיואין, וממפה את זה למרחב המשיק לקיואוט, שזה מהירויות יחידת הקצה. לעומת זה במצב סינגולרי, קיו דוטים במצב סינגולרי ממופים למהירות אפס. זאת אומרת, מהירות מפרקים לא תגרום למהירות בקצה. יש מהירות מפרקים שלא תגרום לתנועה של הקצה, וזה במצב סינגולרי. עכשיו נדבר רגע על אילוצים. אילוצים במערכת, בכל מערכת דינמית, יכולים להיות ממספר סוגים. אז יכול להיות אילוץ שמהווה קשר בין משתני הקונפיגורציה, הקיואים, הזוויות לדוגמה, או אורחים. אז כשיש קשר כזה בין הזוויות, אז האילוץ מפחית את מספר דרגות החופש, ואני יכול באמצעים של גיאומטריה לבטא עכשיו את המיקום של נגיד הקצה בעזרת פחות משתנים. אז הנה, לדוגמה, אם יש לי שני חלקיקים שמחוברים ביניהם במוט, אז יש לי חלקיק אחד, המיקום שלו זה XYZ1, והחלקיק השני זה XYZ2, לכן לכאורה יש לי פה שש דרגות חופש, שישה פרמטרים קובעים לי את הקונפיגורציה של המערכת, אבל אם אני אוסיף אילוץ של מוט, וזה האילוץ הזה, אתם רואים אותו פה, שהמרחק ה-L בריבוע זה המרחק בין שני המוטות, זה X1 מינוס X2 בריבוע ועוד Y1 פחות Y2 בריבוע ועוד Z1 פחות Z2 בריבוע, זה אילוץ על המשתנים של X, Y, Z, 1 ו-2. ולכן כשיש לי אילוץ כזה, אני אומר שהמערכת היא עם פחות דרגות חופש, אז יש לה רק 5 דרגות חופש, כי יש לי אילוץ 1, 6 פחות 1 זה 5 דרגות חופש, ואני יכול לייצג את הקונפיגורציה על ידי מיקום של חלקיק 1 ושתי זוויות מרחביות של המוט לדוגמה, אבל לאו דווקא, זה לא הפרמטריזציה היחידה, אבל אם אני משתמש ב-X1, Y1, Z1, ותטא ופי, שתי זוויות מרחביות של המוט, זה מספיק לי כדי לתאר את המיקום של שתי הנקודות האלה במרחב. והנה השתמשתי בחמש דרגות חופש במקום שש, ואז אני כבר לא צריך את האילוץ, כי האילוץ הזה נכנס כבר בתוך החמש דרגות חופש. אז נסתכל רגע על חלקיק שהקונפיגורציה שלו היא XYZ והוא נתון לאיזשהו אילוץ, האילוץ הוא מסוג F של XYZ שווה ל-0. אז יש לי איזשהו מרחב XYZ, בסדר? ובתוכו יש לי יריעה של נקודות שמקיימות את זה ש-F של XYZ שווה ל-0. בנוסף אני אומר ש-F היא גזירה פעמיים, זאת אומרת היא שייכת למחלקה C2, אז זה אומר שהיא גזירה פעמיים, והיריעה הזאת היא יריעה דו-ממדית שמשוקנת במרחב תלת-ממדי, זאת אומרת, בגלל האילוץ הזה למעשה ירדה דרגת חופש אחת, ואני עכשיו על מרחב דו-ממדי, על יריעה דו-ממדית, אבל במרחב של פרמטרים תלת-ממדי, אז זה משוקן במרחב תלת-ממדי. ואם החלקיק של... היריעה לא חייבת להיות רציפה. כן, אני דורש את זה פה, שהיא גזירה פעמיים. ביקשתי שהיא תהיה. היא לא חייבת, זאת אומרת, יכול להיות באילוצים מסוגים שונים, אבל כרגע אני מדבר על אילוצים שהם גזירים פעמיים.
סבבה. אוקיי. עכשיו, מהירות החלקיק, עכשיו החלקיק הזה חייב להיות על היריעה, כי הוא חייב לקיים את האילוץ הזה, F של X, Y, Z שווה ל-0, אז הוא חייב להיות על היריעה. ולכן המהירות שלו חייבת להיות תמיד משיקה לעירייה, כי אחרת אם היא לא משיקה, אז הוא יעזוב את העירייה. אז יהיה לו רכיב וניצב לעירייה, ואז הוא ייפרד מהעירייה, אבל אני יודע שהוא חייב לחיות על העירייה, זה אילוץ. ולכן המהירות של החלקיק חייבת להיות משיקה לעירייה. אם היא חייבת להיות משיקה לעירייה, זה אומר ש-df ל-dx, כפול x דוט, df ל-dy, y דוט, df ל-dz, z דוט, זה הנגזרת של הדבר הזה, צריך להיות שווה ל-0. וזה גם מראה עוד דבר, הוקטור df ל-dx, df ל-dy, df ל-dz, הוא וקטור שבמרחב הזה הוא ניצב לעירייה, בכל נקודה הוא ניצב לעירייה. ניצב למשטח בנקודה הבאה הוא מחושב. ולעומת זה מהירות החלקיק זה x דוט y דוט z, z דוט. לכן הוקטור הניצב דוט המהירות צריך להיות שווה ל-0, וזה גם הנגזרת של זה, של היריעה. זה צריך להיות שווה ל-0, זה אומר שהמהירות היא תמיד, היא לא יכולה, הרכיב שלה בניצב לעירייה הוא אפס, ולכן המהירות היא משיקה לעירייה. טוב. עבור תזוזות אינפיניטיסימליות, הקורות תוך זמן dt, אז זה df ל-dx, x דוט, אז במקום x דוט זה dx, זה dt זה dx וכל זה, וזה גם שווה ל-0, ואילוץ כזה, עוד רגע נדבר בדיוק איך, מה ההגדרה שלו, זה נקרא אילוץ מסוג פאפיאן. אבל עוד רגע נדבר על אילוץ פאפיאן, נגדיר אותו היטב. אבל לפני שאנחנו מדברים על אילוץ מסוג פאפיאן, בואו נדבר על כוח אילוץ. כדי שהחלקיק הזה יישאר צמוד לעירייה, צריך להיות איזשהו כוח שיאלץ אותו להיות על העירייה, אחרת הוא עלול לצאת מהעירייה. כוח האילוץ הוא כוח שהוא ניצב לעירייה, שכשהחלקיק רוצה לצאת מהעירייה, הוא מחזיר אותו לעירייה. ולכן כוח האילוץ שלי הוא איזשהו כוח אלפא בכיוון הנורמל לעירייה. אבל הנורמל לעירייה זה df ל-dx ו-df ל-dy, df ל-dz. ולכן, רגע, אבל זה עוד לפני זה, f tag n זה הנורמל לעירייה, df ל-dx, df ל-dy, df ל-dz. ולכן f tag חלקי df ל-dx זה אלפא, חלקי df ל-dy זה גם אלפא, וחלקי df ל-dz זה גם אלפא. ולכן אני מקבל שהיחס הזה מתקיים לכולם. כי זה פשוט האלפא. עכשיו אם אני אגדיר איזושהי תנועה אינפיניטיסימלית קטנה, dx, dy, dz, אני רוצה לראות מה עבודת כוח האילוץ בכיוון התנועה האינפיניטיסימלית. אז עבודת כוח האילוץ, f tag, dot dr, זה f tag זה alpha n, בסדר? זה מפה, זה alpha בכיוון n, dot dr, dot dx, dy, dz, זה dr הזה, וזה שווה, ראינו מפה, שווה ל-0. ואם זה שווה ל-0, זה אומר שהכוח כפול הדרך שווה ל-0, זה עבודת כוח האילוץ שווה ל-0.
כלומר, עבודת כוח חילוץ היא אפס, זאת אומרת, הוא לא מוסיף אנרגיה, יש מאין משום מקום, זה איזשהו אילוץ שלא צריך את האנרגיה, הוא יכול לדאוג שהחלקיק יישאר על המסלול, בלי להכניס עבודה מבחוץ. ככה רק הבהרה, כשאני לוקח פונקציה, f של x ו-y, אז יש כמה דרכים לצייר אותה. הדרך שאתם מכירים רגילה, יש לי קורדינטה x, קורדינטה y, ו-f של x ו-y נותן לי עוד איזשהו ערך, ולדוגמה, אם זה פרבולה, x בריבוע ועוד y בריבוע, אז אני מקבל איזשהו פרבולואיד כזה. והנגזרת זה משיק ליריעה הזאת, למעטפת של df ל-dx ו-df ל-dy, זה למעשה וקטור הגרדיאנט, והוא משיק ליריעה הזאת, למעטפת של הפונקציה. לעומת זה, אם אני מסתכל עכשיו על הדבר הזה מלמעלה, ואני אומר f של xy שווה ל-0, זה איזשהו קו גובה פה, שבו הערך של f הוא 0, ואני אמצא רק את הקו גובה הזה. אז הנה הקו גובה הזה של f של xy שווה ל-0, עבור x ו-y. בגרף הזה, df ל-dxy, הגרדיאנט, הוא ניצב ליריעה, תמיד. זה המשמעות. כשאני מצייר את זה ככה, זה משיק, וכשאני מצייר אותו רק x ו-y, אז הוא ניצב. f של xy שווה לקבוע, הגרדיאנט שלו ניצב ליריעה הזאת. עכשיו נדבר רגע על הזזה הווירטואלית. זה בא מחשבון וריאציות. יש שאלות דרך אגב עד כאן? לא. או שאיבדתי אתכם בהתחלה? לא, זה סבבה. אז עכשיו נדבר על הזזה וירטואלית. זה בא מחשבון וריאציות, שזה קצת נשמע מורכב, אבל תראו שזה מאוד פשוט ומאוד קל להבין איפה זה ולמה זה טוב. אז הזזה וירטואלית, הזזה מדומה, זה איזשהו שינוי של הקורדינטות, אני טיפה מזיז את הקורדינטות, אבל אני לא שובר את האילוצים. זאת אומרת, אם הקורדינטות שלי היו x, y, z של החלקיק הזה, והחלקיק הזה על המסר, על היריעת אילוץ, אז אני מזיז את הקורדינטות x, y, z, אבל אני לא שובר את האילוצים שלו. אז יש לי איזשהו מסלול אמיתי, ואני טיפה מזיז אותו ב-DR, DX, דלטה X, דלטה Y, דלטה Z, זה הזזה, אבל אני שומר על כל האילוצים. והיות והזזות האלה מקיימות עדיין את האילוצים, זאת אומרת, אני מזיז אותו, אבל מזיז אותו על היריעה, ניתן לכתוב ש-DF ל-DX, דלטה X, DF ל-DY, דלטה Y, DF ל-DZ, דלטה Z, שווה ל-0, בדיוק כמו שרשמתי קודם, את זה. אז זה הזזות, רק את ה-DX, DY, DZ, אני טיפה מזיז רק בתוך היריעה הזאת, זה כמו זה. שזה בא מהנגזרת של האילוץ. נגזרת בזמן. אז זה, הזזות מקיימות את זה. וגם כאן עבודת כוחות האילוץ לאורך ההזזות המדומות, בגלל שהן מקיימות את האילוץ, עדיין זה אפס, בדיוק כמו שהיה קודם. עכשיו נדבר רגע על אילוץ מסוג פאפיאן. אם יש לי אילוץ מהצורה AX DX פלוס AY DY פלוס AZ DZ, ההזזות המדומות מקיימות AX, דלטה X ועוד זה, כל זה שווה ל-0,
וכוח האילוץ מקיים גם כן תנועה בכיוון AX, AY, AZ, לא תנועה, כוח בכיוון AX, AY, AZ, כי זה כיוון כוח האילוץ, ואז זה הכוח שלי. ובאופן כללי ניתן לרשום את האילוצים מסוג פאפיאן כאיזושהי מטריצה שתלויה ב-Q, כפול Q דוט שווה ל-0. אילוץ כזה נקרא אילוץ פאפיאן, הוא לא בהכרח אילוץ על המהירויות, הוא משהו בין אילוץ מהסוג. האילוצים שראינו בהתחלה הם אילוצים על משתנה הקונפיגורציה, F של XY, ראיתם פה, ראיתם פה אילוץ כזה, על משתנה הקונפיגורציה שלי פה, X1, X2, X1, X2, Y1, Y2, Z1, Z2, אלו משתנה הקונפיגורציה, וזה אילוץ על משתנה הקונפיגורציה. גם F של XY, Z שווה 0, זה אילוץ על משתנה הקונפיגורציה. אילוצים כאלה נקראים אילוצים הולונומיים. וגם הם נקראים הולונומים כי הם אינטגרבילים וכן כי אפשר, הם לא אינטגרבילים, אפשר לעשות אותם, לייצג אותם, להוריד פשוט דרגת חופש מהמערכת, זה המשמעות שלה. לעומת זה אילוץ מסוג, אילוצים מסוג, אילוצים על המהירויות הם אילוצים לא הולונומיים. אבל יש ביניים, בין לבין, יש אילוץ מיוחד על המהירויות, שזה מטריצה כפול וקטור המהירות, זה אילוץ שהוא לא כן הולונומי והוא לא הולונומי, אלא אילוץ שנקרא מסוג פאפיאן. ועוד רגע נראה איך פותרים מערכות, ומוצאים את הדינמיקה של מערכות עם אילוצים, מהסוג הזה, שיש לי איזושהי מטריצה של Q, כפול Q דוט. וזה שווה לאפס, זה איזשהו משוואת אילוץ. אז רגע נדבר על אילוצים הולונומיים ולא הולונומיים. אילוץ הולונומי הוא אילוץ כזה שיש לי איזושהי פונקציה של משתני הקונפיגורציה, H של Q. בסדר? יש לי הרבה H'ים כאלה, יכולים להיות יותר מאחד. אז H של Q שווה לאפס. זה נקרא אילוץ הולונומי. אילוץ הולונומי הוא מוריד לי דרגת חופש. פשוט אפשר לבטא עכשיו את אחד הקיואים האלה כפונקציה של שאר הקיואים, שיש לי אילוץ כזה. יכול להיות שהמשוואות הן מסובכות, אבל אפשר לבטא אותן. זה מוריד דרגת חופש. עכשיו אני יכול לקחת אילוץ הולונומי, לגזור אותו, dh ל-dq ייתן לי מטריצה, ואז אני מקבל את האילוץ הזה כ-DH ל-DQ כפול Q דוט, וזה נותן לי כבר אילוץ כמו זה, זה אילוץ פאפיאן, אבל הוא בא מאילוץ הולונומי. זה אילוץ מסוג פאפיאן, אבל הוא בא מתוך אילוץ הולונומי. ואת כוחות האילוץ פה אני יכול לבטא כלמדות, ולמעשה אני מקבל dh טרנספוז ל-dq כפול הלמדות, זה הכוחות האילוץ. למדה זה העוצמה שלהם, dh ל-dq זה הכיוון של כל אחד כל אחד מהכוחות, וזה בדיוק כמו שעשינו קודם כאן. זה הנגזרות ax, ay, z, והנגזרות df ל-dx, df ל-dy, df ל-dz שהיו פה, ככה לפני זה. היה לנו פה, אז זה בדיוק אותו דבר שכוח הכוחות זה alpha dot n, ו-n זה df ל-dx, df ל-dy, df ל-dz, אז בדיוק אותו דבר, רק עכשיו באופן כללי, עבור מספר כוחות, לא רק כוח אחד, אלא מספר כוחות כאלה, ומספר אילוצים, אז אם יש לי k אילוצים במקרה הזה, אז פה זה כבר מטריצה, והווקטור כוחות הוא וקטור ממימד K, ואז כל אחד מווקטורי הכיוון זה פשוט אחת מעמודות היעקוביאן.
אחת משורות היעקוביאן. וזה מכפיל את זה, ולכן זה היעקוביאן טרנספוז. כי כל אחד מהעמודות של היעקוביאן טרנספוז מכפילה את אחת הלמדות. ושוב פעם, כשאני מסתכל על זה, אז יש לי את העבודה כפול מכפלה סקלרית ב-Q dot, זה הכוח, כוח האילוץ, כפול ה-Q-ים, כפול משתנה הקונפיגורציה. זה נותן לי למעשה, אם אני מסתכל על למדה, דוט זה, אז הלמדה, כדי לעשות דוט, אני לוקח אותו בטרנספוז, אז זה למדה טרנספוז, DH ל-DQ טרנספוז, טרנספוז, אז נשאר לי DH ל-DQ, כפול Q דוט, אז יש לי DH ל-DQ, DQ ל-DT, יותר, כפול למדה טרנספוז, וזה עבודת כוחות האילוץ, היא אפס פה, כמו קודם. וזה זה זה אילוץ הולונומי שהפכתי אותו לאילוץ מסוג פאפיה והראיתי מה כוחות האילוץ. עכשיו אילוץ לא הולונומי. אילוץ לא הולונומי זה אילוץ על המהירויות. אילוץ לא על המהירויות נקרא אילוץ לא הולונומי. ניתן לרשום אילוצים כאלה מהצורה F של Q ו-Q dot שווה ל-0. והאילוצים האלה הם לא אינטגרבילים, זאת אומרת, אני לא יכול להפוך אותם לאילוץ כזה על ידי אינטגרל. בסדר? אם אני אעשה על ה-Q dot עם אינטגרל, אני לא יכול להגיע עדיין ל-H של Q, כי זה לא, כי האילוץ הזה הוא לא אינטגרבילי, יש קשר פה שלא מאפשר לי לעשות את האינטגרל. ולכן לא ניתן להפוך אותם לאילוצים על המיקום, וזה אילוצים מסוג מיוחד, אילוצים לא הולונומיים. אתן לכם דוגמה לזה, לאילוץ לא הולונומי. יש לי גלגל, גלגל שמתגלגל, ואני יכול לשלוט על הכיוון שלו ועל כמה הוא מתגלגל. בסדר? אז הכיוון שלו זה תטא, וכמה הוא מתגלגל זה פי. תחשבו על זה כמו חד אופן. תטא זה כמה סובבתי אותו, את ההגה שלו, אבל אין לו הגה, אז כמה סובבתי אותו, ופי כמה סובבתי את הפדלים. ועכשיו תסתכלו על זה. אני רוצה לבטא אותו על ידי X ו-Y, אז אם הוא זז קצת, אם הוא מסתובב קצת, אז כמה הוא יתקדם? הוא יתקדם RDP. RDP זה כמה שהקשת שהוא עשה כשהוא הסתובב ב-DF קטן. באיזה כיוון? בכיוון קוסינוס תטא, סינוס תטא, כי זה התטא, זה הכיוון שאליו הוא מסתכל, אז קוסינוס תטא עוזר לכיוון X, וסינוס תטא לכיוון Y. אז למערכת הזאת יש רק שתי דרגות חופש, תטא ופי. בסדר? תטא ופי. אבל אני לא יכול למצוא קשר ישיר בין XY לתטא ופי. לדוגמה, אני יכול להגיע לאותו XY בשתי צורות, אני יכול ללכת ישר, בסדר? ואז לשנות רק את פי, או שאני יכול ללכת באלכסון ולחזור, ואז שיניתי גם את תטא וגם את פי, והגעתי עדיין לאותה נקודת XY. אז אין לי מיפוי חד-חד ערכי בין XY לבין תטא ופי. ולכן אני לא יכול להראות את הקשר הישיר ביניהם ולעבור בין X ו-Y לתטא ופי. לא יכול לעשות לזה אינטגרל ישיר כדי להראות את הקשר ביניהם. הגעתי לנקודת XY פעם אחת עם תטא מסוימת ופעם שנייה עם תטא שונה. תטא ופי שני. אז זה אילוץ לא הולונומי, אילוץ כזה. שאין לי מיפוי חד-חד ערכי בין
XY לתטא ופי, במקרה הזה, ואז זה לא... זה לא נורי. לעומת זה אילוץ מסוג פאפיאן, אילוץ מסוג פאפיאן יכול להיות הולונומי אם הוא בא מאילוץ הולונומי, זאת אומרת אם נמצא איזשהו H ככה ש-A הזה, המטריצה A תהיה DH ל-DQ. ואז הוא יהיה אינטגרבילי כי אני אוכל למצוא, אני יודע מה יהיה ה-H של Q ואז, ואני יכול להשתמש בזה כדי להוריד דרגות חופש. אחרת הוא לא הולונומי. דרך אגב, אם אתם רוצים לדעת, אז נגיד רכב מכונית שאני עכשיו צריך להכנות אותה, אז אני לא יכול לנסוע בהצידה. אבל לעומת זה, עם תמרון, אני כן יכול להגיע הצידה. לדוגמה, בחנייה, אני רוצה להכנות ובין שתי מכוניות, אז אני צריך לעשות איזשהו תמרון, ואז אני כן יכול להגיע, אבל אני לא יכול לנסוע ישירות הצידה. זה נקרא אילוץ לא הולונומי, יש לי אילוץ על המהירות של הרכב שהיא חייבת תמיד להיות בכיוון הגלגלים. עכשיו נדבר רגע על עיקרון העבודה הווירטואלית. שאלות קודם? בעיקרון העבודה הווירטואלית, נניח רגע, אנחנו נשתמש בו כדי למצוא את הכוחות, אבל נניח שיש לי מערכת של N חלקיקים, ויש לי כוח שפועל על כל חלקיק RI, זה הכוח. כדי שכל אחד מהחלקיקים יהיה בשיווי משקל, אני צריך שסכום הכוחות עליו יהיה אפס, על כל אחד מהחלקיקים. ואז גם העבודה שתבוצע על ידי חלקיק שנמצא בשיווי משקל, זה הכוח כפול התזוזה שלו. וזה צריך להיות שווה לאפס, כי הוא בשיווי משקל. אז זה העבודה המדומה, דלטה R, אני מזיז אותו קצת, אז העבודה שהכוח R עשה עליו, והוא בשיווי משקל, העבודה הזאת היא אפס, כי הוא בשיווי משקל. וזה אומר שסכום העבודה שעשיתי על כל החלקיקים, שאני מזיז את המערכת בדלטה R, כל חלקיק אני מזיז בתזוזה קטנה, זה R דלטה R, גם זה צריך להיות שווה לאפס. אם יש לי אילוצים במערכת, אז ה-F שלי, הכוח, יש, ה-R, כוח שפועל על החלקיק, יכול להתחלק לכוח חיצוני שפועל על החלקיק, ועוד כוחות אילוץ שפועלים על החלקיק. ואז אני יכול להפריד את ה-R הזה לכוח חיצוני, להשפעת הכוח החיצוני, זה, והשפעת כוחות האילוץ. F-tag. אבל עבודת כוחות האילוץ, אנחנו יודעים שכוחות אילוץ לא מייצרים עבודה, ולכן העבודה שלהם אפס, ונשארתי רק עם העבודה של הכוחות החיצוניים. וזה מה שאומר עיקרון העבודה הווירטואלית, כדי שהמערכת תהיה בשיווי משקל, העבודה עליה צריכה להיות אפס, סך הכל האנרגיה שלה צריכה להיות אפס, כשהיא בשיווי משקל, היא לא צורכת אנרגיה, ולכן, סך הכל, בגלל שהכוחות האילוץ לא עושים עבודה, אז רק העבודה של הכוחות החיצוניים היא משחקת, והיא צריכה להיות שווה לאפס. אז עבודת הכוחות החיצוניים, לאורך תזוזות וירטואליות, תזוזות קטנות, דלתא R, תזוזות מדומות, אז היא אפס. נראה לזה דוגמה פשוטה. אם יש לי איזשהו מנוף, בסדר?
שיכול להסתובב בתטא, אז אני עושה לו תזוזה קטנה של דלטה תטא, שמקיים עדיין את האילוץ. האילוץ שלי זה שפה יש ציר. אז אני עדיין מקיים את האילוץ. התזוזה שלי בדלטה תטא מקיימת את האילוץ הזה. ואז העבודה של כוח מספר 1, זה F1 כפול המרחק הזה שהוא נקודת פעולת הכוח זזה. בגלל שזו תזוזה קטנה, אז לא צריך לחשב את הסינוס, דלטה תטא וסינוס, וסינוס דלטה תטא זה אותו דבר, אז התזוזה הזאת זה A דלטה תטא, ועבודת הכוח הראשון זה F1 כפול A דלטה תטא. זה העבודה, כוח כפול דרך. לעומת זה, העבודה של הכוח השני זה F2, אבל הוא עולה למעלה. המוסכמה שלי של כוח שתזוזה כלפי מטה היא חיובית, אז כלפי מעלה היא שלילית, ואז זה מינוס B, התזוזה פה היא מינוס B דלטה תטא, אז העבודה של הכוח השני היא F2 מינוס B דלטה תטא. וסך הכל העבודה של שני הכוחות האלה זה F1A פחות F2B, זה הסכום שלהם, כפול דלטה תטא, הוצאתי דלטה תטא מחוץ לסוגריים. עכשיו, על פי העיקרון העבודה הווירטואלית, העבודה המדומה, הדבר הזה צריך להתאפס, אבל זה צריך להתאפס לכל דלטה תטא, ולכן מה שיש פה בתוך הסוגריים חייב להתאפס, מה שאומר ש-F1A צריך להיות שווה ל-F2B, וזה פשוט שוויון מומנטים שאנחנו רואים פה ישירות. אז ראינו שאנחנו משתמשים בעיקרון עבודה וירטואלית, כדי למצוא את הקשר בין כוחות בכניסה וביציאה, כפונקציה של תזוזות מדומות קטנות. עכשיו אם אני מסתכל רגע על זרוע רובוטית, איך זה בא לידי ביטוי הדבר הזה, אז בזרוע רובוטית יש לי מפרקים שמספקים איזשהו מומנט או כוח, מומנט אם זה מפרק סיבובי, וכוח אם זה מפרק קווי, ונקרא למומנט הזה טאו, וזה לאורך הזזה של דלטה קיו. כל מפרק פועל בו מומנט טאו, והוא פועל, והתזוזה בו היא קיו, אז זה דלטה קיו קטנה. על התפסנית פועל לי כוח F ו-T, כוח ומומנט חיצוניים. בסדר? כוח ומומנט פועלים על ראשית מערכת התפסנית, והם פועלים לאורך הזזות מדומות קטנות, גם כן, יחידת התפסנית פועלת, זזה גם בדלטה X, דלטה תטא. ולכן סך כל העבודה של כל הכוחות החיצוניים, צריך להיות שווה לאפס בשיווי משקל, לפי עיקרון העבודה הווירטואלית. אז מה העבודה של הכוחות, של מומנטים במפרקים? זה טאו כפול דלטה קיו. טאו כפול דלטה קיו נותן לי את העבודה של הכוחות הדוט, זה דוט פה, זה עבודת הכוחות במפרקים, המומנטים במפרקים. לעומת זה, עבודת הכוחות החיצוניים שפועלים על הזרוע, זה F של T, דוט D, דלטה X, דלטה Y, דלטה תטא. דלטה X, דלטה תטא, זה התזוזה הקווית, וזה התזוזה הזוויתית של התפסנית, של מפרק התפסנית. וזה צריך להיות שווה לאפס. טוב, אז עכשיו, אני יכול לכתוב את הדוט הזה, כמו מכפלה של וקטורים. תזכרו ש-A dot B זה כמו לכתוב A transpose B. זה הופך להיות וקטור שורה, וזה וקטור עמודה. ואז יש לי פה מכפלה של שני וקטורים. אז הנה, זה tau transpose כפול delta Q, זה כמו לכתוב מכפלה סקלרית. אותו דבר פה, F transpose, T transpose, כפול, עכשיו, דלטה X, דלטה תטא, זה תזוזות קטנות של התפסנית. אבל זה, תזכרו, זה ראינו כבר את היעקוביאן. היעקוביאן אומר
שדלטה X דלטה תטה שווה ליעקוביאן כפול דלטה Q. זה כמו מהירויות המפרקים. וזה שווה לאפס. אז עכשיו אני יכול לכתוב את זה ככה בסוגריים, כי זה דלטה X דלטה תטה שווה ל-J דלטה Q, כמו ש-X דוט תטה דוט שווה ל-J Q דוט. זה היעקוביאן של הרובוט. ואז פה אני יכול לכתוב, להוציא את דלטה Q מחוץ לסוגריים, ולהשאיר רק את tau טרנספוז ועוד F טרנספוז, T טרנספוז, J, מה שאומר שזה צריך להתקיים לכל דלטה Q, ולכן מה שפה בסוגריים גם חייב להתאפס, ואז אני מקבל שtau טרנספוז צריך להיות שווה, צריך להיות פלוס F טרנספוז, T טרנספוז כפול J. אני אעשה רגע טרנספוז לכל זה, בסדר? לשני הצדים ואעביר את זה אגף, אני אעביר את הצד הזה אגף, ועשה לו טרנספוז, אני מזכיר לכם איך עושים טרנספוז למכפלה, הופכים את הסדר ועושים טרנספוז לכל אחד בנפרד, ולכן טאו יהיה שווה למינוס J טרנספוז FT. בסדר? וזה הנוסחת הסטטיקה שאנחנו מכירים של זרועות רובוטיות, שהמומנטים במפרקים שווים למינוס היעקוביאן טרנספוז של כפול הכוחות והמומנטים החיצוניים שפועלים על התפסנים. ככה הגעתי לנוסחת הסטטיקה. שאלות על זה? אוקיי. נראה דוגמה לסטטיקה. יש לי רובוט מישורי עם שתי דרגות חופש, תטא 1, תטא 2, ועל התפסנית פועל לי כוח F. אז XY של התפסנית, המיקום של התפסנית, זה L1 קוסינוס תטא 1 ועוד L2 קוסינוס תטא 1 ועוד תטא 2. והמיקום ב-Y, הגובה של זה, זה L1 סינוס תטא 1 ועוד L2 סינוס תטא 1 ועוד תטא 2. זה כבר ראינו. עכשיו אני גוזר את זה, ואני מקבל את היעקוביאן, גזרתי את זה, זה מינוס L1 סינוס תטא 1 ומינוס L2 סינוס תטא 1. ועוד תטא 2 כפול תטא 1, זה נגזרת לפי תטא 1, ופה זה הנגזרת לפי תטא 2, זה מינוס L2 סינוס תטא 1 ועוד תטא 2, וזה כפול תטא 2 דוט, וכן הלאה, אותו דבר גם פה, וזאת מטריצת היעקוביאן, כבר ראינו אותה בתחילת השיעור. סינגולריות אמרנו קורית כשהדטרמיננט של היעקוביאן שווה לאפס, במקרה הזה הדטרמיננט שווה לאפס תראו, כשאני אכפיל את זה, אז יש לי איברים פה של קוסינוס 1, סינוס תטא 1, 2, וגם פה, ופה זה בפלוס, פה זה במינוס, נכון? ולמעשה מה שנשאר לי אחרי כל החשבון הזה, הדטרמיננט הזה, זה L1 L2 סינוס תטא 2, אתם יכולים לבדוק אותי, אבל זה, כשאני עושה את הדטרמיננט הזה, אקבל L1 L2 סינוס תטא 2, וזה מתאפס רק שסינוס תטא 2 שווה ל-0, סינוס תטא 2 שווה ל-0, כשתטא 2 היא או 0 או 180 מעלות, זאת אומרת, או שהזרוע הזאת פשוטה לגמרי, או שהיא מקופלת על עצמה ככה. זה המשמעות של סינגולריות. עכשיו, מומנטי המפרקים כדי להחזיק את הכוח F, זה טאו צריך להיות שווה למינוס J טרנספוז F, אז לקחתי את היעקוביאן הזה, עשיתי לו טרנספוז, זאת אומרת, שורה ראשונה הופכת להיות עמודה ראשונה, שורה שנייה הופכת להיות עמודה שנייה,
ואת זה, זה המינוס של זה, כפול הוקטור בקצה, F, יש לי Fx, Fy, אז אתם רואים, זה Fx, Fy, ובמצב סינגולרי מעניין מה קורה, אז אם אני מפעיל כוח פה כשהמצב הוא סינגולרי, אז אני אציב פה סינוס תטא 2 שווה לאפס, או תטא 2 שווה לאפס או 180, נגיד פשוטה לגמרי, אז אם תטא 2 שווה ל-180, אז זה מה שנשאר לי, כשאני מציב פה כסינוס זווית ועוד 180, זה למעשה מינוס סינוס הזווית, נכון? כן, ואז זה הולך פלוס פה? לא. סינוס זווית ועוד 180, זה מינוס סינוס הזווית. צריך להיות פה מינוס, אני חושב. וקוסינוס זווית ועוד 180, זה מינוס קוסינוס. הצבתי פה 0, לא הצבתי 180, הצבתי 0, סליחה. ואז זה לא, זה סינוס זווית ועוד 0, אז זה סינוס 1 רק. אז פה הצבתי 0. זווית 0, כלומר הזרוע מקופלת לגמרי. ופה אני מציב את fx, fy באופן כללי, וקיבלתי fx, fy שווה למשהו, אם אני מציב את זה, אני יכול לפתוח את זה, קיבלתי שזה שווה איזשהו גודל, לא משנה מה, אבל תמיד בכיוון קוסינוס, סינוס, קוסינוס סינוס. כן, סינוס תמיד מכפיל לי, סינוס תטא 1. נכון? כן, תמיד מכפיל לי את זה, וקוסינוס תמיד מכפיל לי את זה. ולכן, אם אני אקח את הכיוון הניצב, אם אני אקח דווקא לא את קוסינוס סינוס, את סינוס קוסינוס, אלא את הניצב לו, קוסינוס סינוס, ואני אקח כוח מהצורה הזאת, שזה כוח שהוא תמיד בניצב לזרוע, אז אני מקבל פה ממש זה כפול זה, יצא לי, אתם רואים קוסינוס כפול סינוס פה, ועוד קוסינוס כפול סינוס, אז זה אלה יתבטלו, ואני אקבל פה טאו שווה לאפס. זאת אומרת שבמצב סינגולרי אני יכול על ידי אפס מומנט להחזיק כוח שהוא סופי. זה המשמעות של סינגולריות של היעקוביאן בזרוע הזאת. זאת אומרת, מצב סינגולרי, אני בלי מומנט מחזיק כוח מסוים. שאלות על זה? יש שאלות? אז אני מבחינתי סיימתי. מישהו עוד כאן? כן, אנחנו פה. אוקיי. יש שאלות או שלא? לי אין. אוקיי. טוב, אז זהו, תתקדמו עוד בעבודה שלכם. על לקראת המצגות. בסדר, טוב. אז אנחנו נתראה בשבוע הבא. תודה רבה. ביי. ביי.